טוב רבותיי, תעמדו יפה, אני מצלם. כן, כמו עמוד. זה הבן שלי, הוא אחד הצלמים המושלמים. אה? טוב. נכון, הוא מצלם אותנו ואנחנו ב... מה זה? אנחנו הדוגמנים. טוב, אוקיי. היום זה יקמר שנביא את הבן שלו. מה לעשות, מאז שהמציאו את הוידאו, אני פחות סומך על צלמים. זה הבן שלו. נכון. כן. רוצים לדעת מה כן קרה? חפשו בעבר, באתר.